היי, שמחה שאתן שוב איתי בבלוג של אימא מעניקה, אני מעיין אלמגור. והיום אנחנו בחודש אוקטובר, זה אומר שזה חודש המודעות לסרטן השד, ואני רוצה רק לדבר איתכם על הנושא הזה, שהוא סופר חשוב, ויש לי כל מיני נתונים מאוד מעניינים בהקשר של הנקה וסרטן, שאני חושבת ששווה שתדעו. אז אני לא יודעת אם אתם יודעות, אבל אחד הדברים המעניינים שקשורים להנקה, זה שהנקה מפחיתה משמעותית סיכון לתחלואה אצל נשים בכל מיני מחלות. בין היתר, סיכון לחלות בסרטן שד ובסרטן שחלות. מחקרים שנותחו ב-2015 גם באודו וגם בשוודיה, וגם על ידי ארגון הבריאות העולמי, ה-WHO, הראו שנשים שמניקות עד חצי שנה, סדר גודל, יש להם 7% פחות סיכוי לחלות בסרטן שד, בסדר גודל של 17% פחות סיכוי לסרטן שחלות. בין חצי שנה לשנה מדברים על מספרים של 9% סרטן שד ו-28% סרטן שחלות, שזה מטורף. ונשים שמניקות יותר משנה, סדר גודל של 26% פחות סיכוי לחלות בסרטן שד ו-35% פחות סיכוי לחלות בסרטן שחלות, כאשר כל שנה מקטינה את הסיכויים ברמה משמעותית, מפחיתה את הסיכויים לעוד משהו כמו 7% בסרטן שד ו-18% בסרטן שחלות, שזה, אני לא יודעת, בעיניי זה דבר מטורף ומדהים. זה אגב קורה בגלל עיכוב של תהליך הביוץ, זה כנראה מה שמשפיע על זה, עיכוב של תהליך הביוץ שמשפיע בעצם על כל מיני הורמונים, למשל כל מיני הורמוני גדילה כמו אסטרוגן והורמונים מהסוג הזה, שיש פחות כאשר אין ביוץ, אין ביוץ כאשר אנחנו מניקות. ולכן יש קשר בין הנקה והנקה הממושכת לבין המחלות האלה. חוץ מזה יש הרבה מאוד מחלות שהנקה מפחיתה אותן, כמו לחץ דם, כמו סוכרת, כמו בעיות לב, כולסטרול, ועוד הרבה מאוד מחלות שנשים סובלות מהן, והנקה מפחיתה אותן משמעותית. וזה עוד לפני שדיברנו על התינוק שלנו, שהוא כמובן כמובן נהנה לא פחות ואפילו יותר ממה שקשור להנקה, ותינוקות שיונקים סובלים הרבה פחות מזיהומים, שלשולים, פחות מהשמנה, מדלקות במעיים, פחות דלקות אוזניים, פחות לימפומה, פחות סיכויים למוות בעריסה. בסדר, ועוד מלא מלא מחלות שההנקה פשוט שומרת על התינוק מבפנים, וגם אם תינוק חולה ונדבק באיזושהי מחלה, אז ההנקה מקצרת את משך המחלה וגם מאוד מאוד מגנה עליו, וגם מייצרת איזושהי נחמה שלא תמיד יש לאימהות שלא מניקות. ולכן בעיניי לבחור או לא להניק כשיש להנקה יתרונות בריאותיים כל כך כל כך גדולים, וכשאנחנו חיות בתקופה של כל כך הרבה נשים יש סרטן, זה בעיניי לוותר על משהו שהטבע נתן לנו והוא כל כך כל כך חשוב. אתם יודעות, מדברים על מספרים, על סדר גודל של 20,000 מקרי מוות בשנה מסרטן שד ושחלות, סרטן שד ושחלות, זאת אומרת 20,000 ו-20,000, שניתן היה למנוע עם נשים היו מניקות. זה מספר פסיכי, נכון? זה לא רק אני חושבת ככה. זה באמת מספר מטורף, וכשאני שומעת שיש לי יכולת לתת לתינוק שלי מזון טוב, שגם לא עולה לי כסף, שהוא בריא יותר, שהוא מחבר, שהוא מחבק, ושהוא שומר עליי יותר בריאה, I'll take it, כאילו אני לא רוצה לוותר על הדבר הזה, ואני מאחלת גם לכן, כך שמי שזקוקה בעזרה בהנקה, מי שבהיריון ורוצה להתכונן להנקה כדי לא לפספס את המומנטום של הדבר הנפלא הזה, אתם מאוד מוזמנות להכנה להנקה, מאוד מוזמנות לעזר בי, אני ממליצה לפני הלידה, אבל כמובן שגם אחריה, כדי באמת להצליח ולעשות את זה כמו שצריך, וליהנות מכל היתרונות המטורפים האלה שדיברנו עליהם. ומעבר לזה חשוב לי להגיד, אפרופו חודש המודעות לסרטן שד, שגם בתקופת הנקה ולמרות כל מה שאמרתי, גם בתקופה של הנקה חשוב וצריך להמשיך להיבדק, ללכת לכירורג שד. יש בדיקות שאפשר לעשות בהנקה, יש בדיקות שפחות, אבל בטח שבדיקה ידנית זה משהו שאפשר לעשות.
אפשר לחפש באתר של האגודה למלחמה בסרטן הנחיות לאיך לעשות בדיקת שד ידנית. תבדקו, תבדקו, אל תניחו שהכל בסדר, גם אם אתם מניקות, ובטח אם אתם לא מניקות, תשמרו על עצמכם. גילוי מוקדם יכול להציל חיים. הרבה בריאות.